בלי דיבורים מיותרים, קבלו אותם. בצד אחד של הזירה, גנרל גולה שכבש חצי מדינה וזוכה לתמיכה של חצי עולם בערך. ובצד השני, בנו של הרודן שחוסל בלינץ, הוא בעצמו נידון למוות בעירייה. עכשיו הוא חוזר מהמתים ומנסה לרכב על גלי התהילה האבודה. על מה אני מדבר? חברות וחברים, אז היא ליביה. אני יודע שזאת בערך המדינה האחרונה בעולם שחשבתם עליה. אבל תנו לי כמה דקות לשכנע אתכם שמה שקורה בלוב כל כך מטורף וכל כך מספר את הסיפור של המזרח התיכון בעשור האחרון, כולל את הסיפור שלנו. מוכנים? תנו לי קצת נוסטלגיה. נסרו עני ביפסי קולה, קוקה קולה, על הטול יגול עני המשרוב אמריקני ואורבי. והנה גיר סחיח, الكولا أفريقية وسنزحف أنا والملايين لتطهير ليبيا شبر شبر بيت بيت دار دار زنقة زنقة עשור בדיוק עבר מאז אחד הרגעים הכי דרמטיים שנראו במזרח התיכון. نحن للعالم مقتل القذافي. We will announce to the world. هذا يوم الحرية. هذا يوم الحرية للشعب الليبي. כך הסתיימו 40 שנות שלטון של מועמר אל-קדאפי, השליט שהפך לשם נרדף לרודן חסר מעצורים. כל זה נגמר ברגע אחד קטלני. שהגיע אחרי חודשים ארוכים של התקוממות עממית באביב הערבי. בשנים שאחרי קדאפי, לוב נהפכה לג'ונגל אחד גדול. כל הקודם זוכה. דאעש, ארגונים איסלאמיסטיים, מיליציות שבטיות, וכמובן מעצמות בינלאומיות ואזוריות שמזיזות חיילים ממקום למקום. אני לא מתכוון רק לביטוי, אלא במובן הכי מילולי שיש. אנחנו מסוריה על חוואר קליס, מן חוואר קליס הגאג'י אנטאב. غاجي انتقل على اسطنبول من اسطنبول نقلونا على مطار مصراته بطياره مدنيه من مصراته نقلونا على طرابلس اللوفيم لو راو بلغان كذا كبر اربع سنين ارودان كدافي يصلح ايش شو ليشمر اللوف موحدت ده لو يزيك له شيش ام اربع نف اخشاب בלי שלטון ריכוזי היא הפכה למדינה חלשה שמלחמת אזרחים קרה אותה לגזרים. תכלס, לוב לא באמת קיימת כמדינה אחת, אלא מחולקת לאזורי שליטה. אחד בטריפולי הבירה שבמערב, ואחד בטובוק שבמזרח, ובתוך כל זה 7 מיליון אזרחים לובים שסובלים. كانت لدينا احلام تلك الاحلام ليس فقط تراوح مكانها بل عدنا الى الخلف ليبيا في السنوات الاخيره في عهد القذافي اصبح فيها شيء من الانفتاح اصبح فيها شيء من التنميه الان فقد كل شيء. אבל בחודש הבא אולי כל זה ייגמר. כי לוב אמורה לצאת לדרך חדשה. בפעם הראשונה מאז שקדאפי נפח את נשמתו, לוב תלך לבחור נשיא שינסה לאחד את העם, אולי סוף סוף יביא שקט. انتخابات مرتقبه في ليبيا فهل ستكون بدايه لانهاء الانقسام ام ستؤدي لمزيد من الصراعات على كفيم كبار متخيلين يتخمم المعمدين بالانتخابات الاهله وكان قام اجي الكشر الاسرائيلي مع الصعد المזרخي شلوف مجيء الجنرال خليفه حفتر بمלחמת يوم كيپور وبيكد على كوخ خلوفي شازر للمصريين نגד اسرائيل אבל מאז ويشلي ما اباخ ملي הוא ערך מצווה קדאפי, הגיע לארצות הברית בסיוע אזרחותו האמריקנית ועבד ככל הנראה עם ה-CIA. מביתו בצפון וירג'יניה הוא חיכה לרגע המתאים כדי לחזור לארצו. הרגע הזה הגיע כשקדאפי סולק. إن تحرير مدينة بنغازي واستقرارها أيها السادة والسيدات هي النقلة الاستراتيجية الأهم في معركتنا ضد الإرهاب لأنها ستفتح الباب أمام تحرير كافة ربوع الوطن من العابثين باستقراره وامنه ووحدته. خفتر הצליח לאחד את השבטים במזרח לוב שלא אהבו את האיסלאמיסטים שהשתלטו על האזור. זה הלך לו די בקלות, כי באופן מסורתי לוב מחולקת לשלושה חלקים נפרדים. קירנאיקה במזרח, טריפוליטנה בצפון מערב ופזן בדרום מערב. יותר מ-100 שנה של ניסיונות לאחד אותה לא ממש תפסו. ובחסות הכאוס ואינטרסים משולבים, הגנרל האמריקני לובי הקים במזרח לוב מוקד שלטוני מתחרה לזה שבמערב. וכאן אנחנו מגיעים לפרדוקס המדהים של לוב. בטריפולי יושב על ממשלת הפיוס הלאומי, יצור כלאיים שהוקם בחסות האום ונחשב לשלטון הלגיטימי בזירה הבינלאומית. אבל דווקא חפטר שנלחם באיסלאמיסטים, הוא זה שזוכה לגב בינלאומי מרשים. הוא מקבל תמיכה ממצרים, מהאמירויות, מרוסיה, מצרפת, ואפילו בשקט בשקט מישראל.
في برسومين زرين. خالد، أفهم منك أن هناك رعاية إسرائيلية لخليفة حفتر وأبنائه اليوم في ليبيا؟ نعم، هناك دعم إسرائيلي، وهذا واضح ليس الآن، ليس وليد هذه اللحظة، منذ 2015 والمعلومات قوة تتوارث بأن هناك لقاءات حدثت في الأردن، وأن هناك يعني شركات قدمت استشارات لحفتر. لأخرونا أفيلو بورسام شابين של חפטר נחל בתל אביב, ויש דיבור שאם אבא שלו יזכה, אז לוב תהיה המנרמלת הבאה עם ישראל. אבל בשכונה שלנו, אם יש מישהו שזוכה לתמיכה כל כך רחבה, יהיה מישהו שזה לא יבוא לו בטוב. ואם יש מדינה שתעשה הכל כדי שחפטר לא ישלוט בלוב, זה טורקיה של ארדואן. הטורקים רואים בלוב מאחז אסטרטגי, השער מאפריקה לאירופה, ומאגרי נפט בלתי נגמרים. בשביל חלומות הסולטנות של ארדואן, לוב היא ארגז החול המושלם. וכל זה יכול להיגמר אם חפטר ישתלט על המדינה. כך קורה שטורקיה שלחה שכירי חרב מצפון סוריה לטריפולי, בירת לוב, כדי להגן עליה מחפטר. In the event that attacks against the country's legitimate government and our Libyan brothers continue, we will never refrain from giving Haftar the lesson he deserves. אז לרגל הבחירות המתקרבות, ארדואן מריץ מועמדים שישימו רגל לחפטר, ובמקביל מיליציות חמושות שמתנגדות לגנרל הוציאו נגדו גזר דין מוות. אם לא יועיל, לא יזיק. אבל הבחירות הכי משוגעות בעולם לא נגמרות כאן, כי אל הזירה הזאת מנסה להיכנס עכשיו שחקן חדש ישן. רבנו פתח בינינו ובין קומנו בלחק ואנת חיר פתחים. זיהיתם? סייף אל-אסלאם קדאפי, הבן של והאיש שידע לשלב הכי טוב בין פשעים נגד האנושות לבין החיים הטובים. לפני 10 שנים הוא נפל בידי מיליציות של המורדים ואפילו נידון למוות, אבל עכשיו הוא חזר מהמתים וניסה על גבי גלי התמיכה של שבטים שהיו נאמנים לאביו, ועכשיו רוצים להחזיר את הרע ליושנה. אבל הדרך של סייף אל-אסלאם לתהילה רצופה במכשולים. כבר עכשיו פסלו את המועמדות שלו בגלל גזר דין שתלוי נגדו בגין פשעי מלחמה. מה ידוע על הסייד סייף אל-אסלאם هو تجسيد الحياة المأساوية التي نعيشها كشعب. חוץ מחפטר וסף שנפסל, בבחירות לנשיאות בלוב יש יותר מ-70 מועמדים. על רובם לא שמעתם. אבל בשביל האזרחים בלוב הבחירות האלה הן החיים עצמם. כי אם סוף סוף יבוא מישהו שיאחד את המדינה המפוררת הזאת, אז ללובים יהיה פחות שחור בלב ויותר זהב בכיס. ובעיניים ישראליות, מה עושה לכם הכותרת ישראל ולוב חתמו על הסכם שלום? מדהים, לא? יכול להיות שאנחנו במרחק של ניצחון אחד מזה בבחירות המתקרבות בלוב. אבל לפני המסיבה עם הצהלולים צריך לזכור שהמשחק עדיין פתוח. ייתכן שהבחירות האלה דווקא יקרבו את לוב לידיים פחות ידידותיות. ממועמדים שמזוהים עם ארדואן ועד לכאלה שיפתחו את הדלת לאיראן ולציר הרשע שלה. אז בפעם הבאה שלוב נשמעת לכם כמו מקום שלא קורה בו כלום, תזכרו את הסרטון הזה.